כל בר מצווה יקרא את ההלכה. נוהגים שלא להניח תפילין בתשעה באב, שחרית ולא טלית, אלא לובשים טלית קטן תחת בגדים בלא ברכה, ובמנחה מניחים ציצית ותפילין ומברכים עליהן. אז אומר השולחן ערוך שנוהגים לא להניח תפילין בתשעה באב. למה? מכיוון שהתפילין זה הפאר של עם ישראל, ובתשעה באב הפאר של עם ישראל נפל. יש פסוק אומר, השליך משמיים ארץ, תפארת ישראל. ולמה לא לובשים טלית? מכיוון שכתוב שהקדוש ברוך הוא ביצע אמרתו, קרע את הבגד שלו. כן, כמו חל שלום אבל שפורע את הבגדים שלו. אבל כבר נראים פה שערי תשובה, שכבר יש... המקובלים היו כן מניחים תפילין. המקובל, הרשש, היה מניח בתשעה באב בבוקר תפילין. למה? כי אולי כבר חזר הפאר של עם ישראל. עם ישראל כבר לא כל כך מושפל בין האומות. וכבר התפארת של עם ישראל שהקדוש ברוך הוא השליך אותה, הוא כבר הקים אותה מהאפר, התנערי מהאפר קומי. אז לכן יש מקומות שלא מניחים תפילין בבוקר בשחרית, ויש מקומות שמניחים. פה, אתה יודע, פה מניחים בשחרית תפילין. במניין הראשון. אין פה מניין שני. ויש מקומות שלא מניחים. אז למה? מכיוון שיש ככה... הפאר של עם ישראל עלה, לא מספיק, יעלה עוד בעזרה השם. מי רצון שנזכה לראות את עם ישראל בתפארתו, אמן.